שלום, ברוכים הבאים לערוץ הווידאו של משפחה חדשה. היום אני רוצה לדבר בקצרה על מדריכי הזכויות שלנו. ארגון משפחה חדשה הוא ארגון חברתי שמבקש להביא מידע לידיעת הציבור. הסברה בשפה פשוטה שכל אחד ואחת מכם יוכלו להבין ולקחת איתם. ואחת הדרכים היא באמצעות מדריכי זכויות. מדריכי הזכויות שלנו עוסקים בזכויות האינסופיות כמעט שיש לנו בענייני משפחה. אם זה בנושא עריכת הסכמים במשפחה, אם זה בנושא הורות במשפחה, אם זה בנושא זוגיות בפרק ב'. יש לנו מדריך בענייני זכויות ירושה, ויש לנו מדריך בענייני זוגיות ותעודת הזוגיות. אז איך תקבלו את המדריכים? כל שאתם צריכים לעשות הוא להשאיר לנו פרטים, ואנחנו נשלח אליכם אותו במייל או בדואר, הכל בחינם והכל ישירות אליכם. רק כדי שתדעו את הזכויות שלכם. להתראות במשפחה חדשה.